אנחנו יכולים לעקוף את העירייה, שצריך אותם. והבינו שהשם הקודם בעצם לא מתאים, וצריך לחפש שם חדש, לתת איזשהו גם קשר עין וגם לפתח אש, מה שנקרא, אש צולבת, לא? אש צולבת במידה ויש התקפה. ובצד המזרחי הגדר נמשכה בערך מקביל לכביש הרוג, אחרי הפרושים, שבעה אנשים, נתנו שם על נפשם. הוא ראה את התותחים, הוא ראה את הנושא ברן, הוא ראה את כל הכלים, הוא ראה אנשים מדהים של חטא.